גדלתי בירושלים מתוך איזשהו אמונה ותפיסה שאני גדל במקום שהוא לא מובן מאליו. זה איזשהו זיכרון ילדות שיש לי. שהתפיסה של המקום הזה זה שאתה אומר, וואלה, אתה קם ואומר תודה. אני יודע שהמקום הזה הוא לא מובן מאליו, ובגלל שהוא לא מובן מאליו, אתה צריך לתת חזרה. אתה כל הזמן מקבל, עד גיל 18 מקבל, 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 ואז גיל 18 מגיע ויאללה, יצפה ידעי. ואם זה אומר להתגייס לצבא ולהגיע למקום הכי טוב, ואם זה אומר ללכת לשנת שירות קודם, עשיתי שנת שירות והגעתי לצבא, כיוונתי כמה שיותר גבוה, וכשהתגייסתי לצבא כבר פוליטית הייתי במקום שהוא מה שנשמע, שמאל יציב, אבל עם הרבה מאוד אמונה בתיאוריית החייל הטוב במחסום. זאת אומרת, מאוד מאוד היה לי, לא היה לי שום ספק שמה שאנחנו עושים בשטחים הוא בעייתי, אבל הדבר הזה צריך להשתנות בצורה דמוקרטית, ועד אז צריך שמי שיעמוד במחסום יהיה החייל הטוב והמוסרי. והתגלגלתי לפלסר נחל, והיה לי קצין נפלא בשם ידלין, שכבר מהרגע שהוא קיבל אותם בתחילת המסלול, הוא אמר לנו, אתם התגייסתם עכשיו, אבל תאמינו לי, עד שאתם תשתחררו, יהיה לכם לפחות מלחמה אחת הגונה. ולצערי הרב, הנבואה שלו הגשימה את עצמה, וזמן קצר אחרי שסיימנו את המסלול שלנו, אז היה לנו תקופה קצרה בגדה, ועלינו עם כל היחידה שלנו צפונה למלחמת לבנון השנייה, שמתוך מה שאני, הזיכרון שלי משם זה חוויה די של כאוס, של פקודות שהן לא לגמרי ברורות, וסוף המלחמה צהל יצא למבצע שהיו אנשים שהרימו עליו גבה, אבל לך כחייל אין לך שום שאלה, אתה עושה את הדבר הזה ככתובו, והיחידה שלנו עוסקה לכפר שנמצא 30 קילומטר בתוך לבנון, וזמן קצר אחרי שהיחידה התמקמה, הצוות שלי קיבל טיל בתוך הבית שהם היו בו, וחבר מאוד מאוד קרוב אליי בשם צחי קרייפס נהרג, חבר נוסף נפצע מאוד מאוד קשה, ואני הייתי בין החבר'ה הבודדים שהיו בארץ בזמן הלוויה, ואני זוכר את הלוויה הזאת כאירוע שברגע אחד אתה מזדקן ב-20 שנה. אני לא מאחל את זה לאף אחד, אבל זה חוויה מאוד מאוד מתסכלת, ואחד המחשבות שככה עבר לי בראש זה איזושהי מחשבה סטטיסטית, ואני ממש לא בן אדם מתמטיקאי. והמחשבה הזאת הייתה שאמרתי לעצמי, בוא נהיה, אני מסתכל עכשיו על ההיסטוריה אחורה, אני רואה שהסכסוך הזה גובה מאיתנו בערך כל 5 שנים איזה מלחמה, בערך כל 2-3 איזה מבצע גדול בעזה, ופתאום נופלת לי הכרה הזאת שהמבצעים האלה והמלחמות האלה זה לא... פתאום לכדור הזה שאתה לוחץ על ההדק והוא יוצא החוצה יש לו משמעות, הוא פוגע בבן אדם, הבן אדם הזה הוא חבר, ופתאום זה היה חוויה מאוד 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 מתסכלת עבורי, אבל היא לא הייתה מספיק מתסכלת כדי לעשות אצלי איזשהו שינוי מאוד מאוד משמעותי, אבל כן אני חושב שמשהו שם באותו רגע נסדק. והמשכנו את השירות הצבאי, ועיקר הפעילות שלנו בצבא היה מעצרים. זאת אומרת, אתה מגיע ב-4 לפנות בוקר לבית בסילת אל חרטיה או בג'נין או בעיר העתיקה של שכם, סוגר על הבית ומוציא את המבוקש החוצה. ואחד מהפעולות האלה, אנחנו נכנסים לבית ואתה נכנס לבוש עם כל הווג'רס עליך עם האמרל והנשק הזה, ומרכזים את כל המשפחה באיזה חדר, וזה רגע בלי הדר. זה לא רגע, אתה מצד אחד אתה מרגיש מאוד מאוד מפחיד, אבל זה רגע מאוד מאוד אנושי שאתה קולט של הבחור שמבוקש שאולי תכנן להוציא פיגוע, יש משפחה ויש לו ילדים ויש לו סבא שישן בחדר ליד, ושמרכזים את המשפחה, אחד הילדים שנעמד מולי התחיל להיות לו קטע מאוד מאוד גדול במכנסיים, ואני מבין שהוא פשוט משתין במכנסיים מרוב פחד, ויש איזו שתיקה מביכה באוויר, והם רוצים שאנחנו לא נראה את זה, ואנחנו היינו מעדיפים לא לראות את זה. ואחר כך שאנחנו חוזרים בג'יפ הממוגן חזרה לבסיס, אני חושב על אותו בחור, ואני חושב על החוויה המכוננת שלו כילד, ועל המפגש המכונן שלו כילד עם ישראלים.
אני היום בן 30, זאת אומרת, הסיפור הזה קרה לפני 8 שנים בערך, ואני מדי פעם נזכר בילד הזה, אני נזכר בילד הזה בעיקר שאני יושב בפורומים כאלה, ואני אומר לעצמי, מעניין איפה הילד הזה היום. אני יודע לומר לכם, אם אני היית הילד הזה, איפה אני הייתי היום? או שהייתי בקבר, או שהייתי בכלא הישראלי. עשיתי את המסלול הרגיל, סיימתי צבא, אוניברסיטה, ובאחד הימים באוניברסיטה, חבר טוב הזמין אותי לערב של לוחמים לשלום, שהוא די דומה למה שהיה כאן עכשיו, חוץ מהקטע של עמי איילון הביטחוניסט שמופיע בהתחלה, אבל קטע שמתחיל בשתי סיפורים אישיים ואז עוברים לשאלות. אמרתי לו בהתחלה, תשמע, האמת היא זה לא מתאים לי הדבר הזה, מה אתה מדבר כאן על תנועה רדיקלית, משוגעים, אנשים שתפתי, לא מתאים לי, ואומר לי, למה תבוא בכל זאת? וכשהגעתי פתאום אני שומע בפעם הראשונה בחיים שלי את אותם סיפורים, את אותם חוויות, את אותם מעצרים, אבל מהצד השני. וזה פתח אצלי משהו, איזשהו תיאבון, והצטרפתי לאחד הסיורים של לוחם לשלום, דרך אגב סיור כזה יוצא ממש עוד יומיים וחצי, נכון? יום שישי הקרוב, אזור הכפרי של בית לחם, יש עדיין מקומות אולי. הנה דחפתי את ה... זה, בסדר? הגעתי לאחד הסיורים האלה והבנתי שעם כל מה שאני יודע ואני קורא עיתונים ואני יחסית מגדיר את עצמי בן אדם שמעורב במה שקורה סביבו, הבנתי שאין לי מושג, אין לי מושג מה קורה מתחת לאף שלנו ומה קורה בשמנו. וזה אחד הדברים שהובילו אותי להצטרף לתנועה. אני בספק אם יש לי את היכולת המילולית לעצור את הרוצחים של משפחת דוואב שלצורך העניין. אני חושב אבל כן שכדי שהרע ינצח, כל מה שצריך זה שהאנשים הטובים ישבו בצד ולא יעשו כלום. ואני מאמין גדול שחלק ממה שאנחנו עושים ואת הפגישות האלה אנחנו עושים מול כל מי שמוכן לפתוח לנו את הדלת. זה לקחת כל בן אדם, ואם יש לנו את הספקטרום הזה של הפעילות, שכאן בצד אחד יש את האיש ימין קיצוני, באמצע יש את השמאלן קורסה, ובקצה יש את האקטיביסט, אז אני רוצה לקחת כל אחד, צעד אחד קדימה, לקראתנו. ואינשאללה, שמתוך הקהל הזה יבוא עוד אנשים ויקומו ויעשו משהו, זה בעיניי הדרך לשנות. אני אומר את זה, חלק מהסיבה שאני כאן זה אני אגואיסט. אני לא רוצה להגיע ליום שבו הנכד שלי ימשוך לי במכנסיים ויגיד לי סבא סבא, אתה חיית בתקופה איומה ונוראית. למה לא עשית שום דבר כדי לשנות את זה? מהסיבה הזאת אני מאמין שאנחנו יכולים לעשות משהו שהוא יותר מלחתום על עצומות באינטרנט. וזה נכון, יש הרבה תסכול, בסוף של ערב כזה יש הרבה תסכול. אז מה אתה רוצה, מה באמת? כל אחד שימצא את הדרך שבה הוא יכול לשנות קצת. ובסוף אנחנו נהיה כאן במקום יותר טוב, אין אופציה אחרת. יש לי הרבה מאוד חברים, מתנחלים, והרבה מאוד חברים שיש לי איתם אי הסכמה, ולפחות איתם, חברים שהם קרובים, הגענו לאיזשהו סטטוס קבוע שאני אומר, טוב, אתם יודעים איפה אני יודע איפה אתם, אנחנו לא נצליח לשנות אחד את השני, אולי לאט לאט וטיפין טיפין. אז יחסית המשפחה הקרובה קיבלה את זה טוב מאוד, הרבה יותר טוב. הרוביקון, הרגע שבו אתה צריך לחצות את הקו הכי בעייתי, זה הרגע שאתה בעצם בא ואומר, אני מסרב לשרת בשטחים. כלומר, אתה יכול להיות בהפגנות הכי רדיקליות בבילעין, וברגע שבו אתה מסרב לשרת בשטחים, זה הרוביקון שבו אנשים מפסיקים לדבר איתך. ואצלי לפחות ההחלטה הזאת נבעה מתוך איזושהי היכרות אישית, ולא, כמובן שגם האידיאולוגיה נלוותה לזה, אבל בסופו של דבר הסירוב היה מתוך המראה שאני לא יכול עכשיו לשבת איתו ולדבר כאילו שאנחנו מבינים אחד את השני ומכירים אחד את השני, ולמחרת לבוא ולהגיד לו, אדוני אתה לא יכול לעבור מכאן, אתה מעל גיל 35, מתחת לגיל 42, אני לא יודע מה. אני פשוט לא יכול אישית להתנהל עם הצורה הזאת. ושזה הגיע מתוך המקום הזה, אז קצת יותר קל לאנשים לבלוע את הצפרדע.